שלום. אני רוצה לספר לכם איזשהו סיפור לקראת יום הזיכרון. סיפור אותי רומם מאוד, אני בטוח שכל אחד מאיתנו. הסיפור הוא על האדמו"ר מחב"ד, שמספרים עליו שהגיע עליו משלחת של ארגון נכי צה"ל. כל אחד, זה עם הקביים, זה עם הכיסא, זה עם הרטייה, כל אחד במקומו. יש כאלה שהפצעים שלהם ניכרים, יש כאלה שאינם ניכרים. ובאים, והוא שואל אותם, מי אתם? אז אמרו לו, אנחנו ארגון נכי צה"ל. מי אתם? אנחנו נכי צה"ל. אמר, אני לא מכיר דבר כזה. מה זה נכי? אתם נכים? אתם גיבורי ישראל. אתם אנשים שמסרו את נפשם למען עם ישראל. נכים? מה פתאום נכים? אתם אנשים קדושים. אתם אנשים אהובים. אתם אנשים מבורכים. אתם גיבורי ישראל. גיבורי צה"ל. מה פתאום נכי צה"ל? סיפר מי שהיה שם באותה ישיבה, אומר, הוא הפך לי את הראש. הסתכלתי אחרת על עצמי, והוא באמת צודק. הוא באמת צודק. כך צריך להסתכל על האנשים האלה, על האנשים שנפצעו, על האנשים שמסרו את נפשם. מה זה? איזה קדושים, קדושי עליון. יש לך יותר ואהבת לרעך כמוך מאשר אדם שמסר את כל חייו, הקריב את עצמו על המזבח, למען האחים שלו, למען עם ישראל, למען גאולת ישראל. יש דבר כזה? יש דבר יותר עליון כזה? יש איזה קורבן יותר עליון מהדבר הזה? אין, אין, אין בעולם. אין. זה לא חיילי צה"ל. זה לא חיילי צה"ל. זה קדושי עליון. כן. יום הזיכרון לקדושי עליון. נסתכל על הדברים בעיניים הנכונות, בעיניים של הצדיקים הגדולים, הצדיקים הקדושים, עם העיניים הטהורות. כן, ולוואי נזכה. Moment of Wisdom, some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.